היום מלאו שנה לפיגוע דריסה בארמון הנציב של הקצינה וצוערי בה"ד 1, שלחו סדרת חינוך בסך הכל, ונהג שנהג במסעית מסוג מרצדס, זאת אומרת לא איזה בחור עני מסכן מג'בל מוקבר, דרס אותם, חזר לאחור כדי לדרוס, כדי לוודא הריגה ככה כמו שצריך. ואני קושרת את זה, אדוני, ברשותך, לארגון יוניצף, עוד ארגון באום שבחר על פי המחקר שעשה NGO מוניטור לעסוק בחיילי צה"ל. הוא רוצה להכליל את חיילי צה"ל תחת אותה קטגוריה של דאעש ובוקו חרם. אז דאעש ובוקו חרם זה הפתח שהולך עם חגורות נפץ היום גם בביר זית, זה חמאס, זה הג'יהאד האיסלאמי, זה החזית העממית שגם היא מוציאה את הארגוני ה-BDS הללו ופועלת בתחום הזה, ולצערי הרב, האום ממשיך לתת חסות לעניינים הללו. ובמקום שיוניצף באמת יגן על ילדים כקורבנות, במקרה הזה קורבנות של החברה הפלסטינית, שמשתמשת בהם בצורה צינית, ושולחת אותם לפיגועים, ושוטפת את מוחם בהסתה ובחינוך לאלימות ולטרור, היא בוחרת לעסוק בנו. אני מזכירה שוב, היום יום השנה לפיגוע דריסה נורא בארמון הנציב של צוערי וקצינת בה"ד 1, אנשים שיצאו לסדרת חינוך. תודה.